בשנה האחרונה יותר ויותר שואבים שוטפים מציפים את השוק, וזה גורם לצרכן הממוצע התלבטות אחת עיקרית. האם לקנות שואב אלחוטי רגיל, או ללכת על שואב שוטף? ג'ימי באו עם פתרון משלהם והחליטו שהם רוצים גם וגם. השואב השוטף המשולב של ג'ימי, HW10, פורץ לשוק בימים אלה, ומאפשר פתרון אידיאלי למי שרוצה ליהנות משתי העולמות, שואב שוטף ושואב אלחוטי רגיל, במוצר אחד. האם הג'ימי HW10 מצליח להביא פתרון וסוף להתלבטויות? בזה תעסוק הסקירה שלי הפעם. שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. היום בערוץ יש לנו את השואב השוטף, ג'ימי HW10, המשמש כשואב שוטף וגם כשואב אלחוטי רגיל לחלוטין, מה שנקרא 2-1. אני משתמש בו כבר 3 שבועות ומדובר במוצר לא פחות ממדהים, סוג של רובוטריק אם תרצו. המון אביזרים, תוכניות ופיצ'רים המאפשרים לכם בעצם לנקות כל מה שתרצו עם המוצר הזה. אבל לפני שנצלול לעומק, בואו נראה מה יש לנו באריזה, ויש המון. מברשת רצפה חשמלית, הכוללת בתוכה מיכל מים וגם אופציה לייבוש המברשת לאחר השימוש. מטען סטנדרטי ומתאים לשקע החשמל בארץ עם תו תקן ישראלי. בסיס טעינה ואחסון, הכולל עוד 2 חלקים המתחברים אליו לצורך אחסון אביזרים. מברשת שטיחים, מדובר במברשת נוספת משולבת עם פס סיליקון המיועדת במיוחד לשאיבה של השטיח. חומר לניקוי רצפות ריחני מבית ג'ימי, 480 מיליליטר. מברשת ניקוי, מיועדת לניקוי של החלקים השונים בשואב, גם היא לא סטנדרטית וכוללת בתוכה מספר אופציות. כלי לניקוי ריפודים 2-1, אביזר המיועד לשאיבה של פירורים מהמקלדת למשל, מדפים, ארונות וכדומה. כלי ניקוי מסילות 2-1, אביזר המיועד לשאיבה של מסילות וכל מיני מקומות צרים נוספים בבית. ראש ממונה חובט קטן, המשמש לשאיבה של שטיחים קטנים, מזרנים, ספות וכיסות. סוללה נשלפת, וזה יתרון משמעותי חברים. מי שרוכש עכשיו במחירה מוקדמת, שימו לב, מקבל אחת נוספת מתנה. זאת אומרת שיש לכם זמן עבודה כפול לניקיון. גוף השואב, זה בעצם המנוע והחלק העיקרי שממנו מתבצע כל התפעול של השואב. הוא כולל תצוגת OLCD עם סרטוני תלת מימד, לכל פעולה או חיווי שאתם אמורים לקבל. אם למשל השואב מבצע כרגע ייבוש של המברשת, תראו סרטון של אוויר חם סביב המברשת. בנוסף, יש לכם חיווי קולי באנגלית לכל פעולה, וכמובן אופציה להשתיק את החיווי הקולי אם תרצו. מוט אחיזה, הכוללת ידית האחיזה ועליה כפתורים לכיבוי, הדלקה, שינוי תוכנית עבודה, ניקוי עצמי וכפתור התזת מים. חוברת הוראות הפעלה, בעברית כמובן, ויש עוד שפות. מומלץ מאוד לקרוא ולהבין לפני השימוש. הג'ימי HW10 הוא מוצר שאמור לשטוף את הרצפה ולנקות אותה. יש לו מיכל מים בנפח 0.5 ליטרים, שאותו אנו ממלאים,
ואחר כך מוסיפים פקק אחד של נוזל שטיפה של ג'ימי. בסיום סוגרים את המיכל ומניחים אותו במקומו. לחיצה על כפתור ההפעלה, שחרור נעילת המוט והמכשיר מוכן לעבודה. ג'ימי HW10 מוציא מים בהתזה מפתח קדמי הממוקם בחזית השואב. כל לחיצה על כפתור ההתזה תוציא רסס של מים עם נוזל שטיפה. אם תחזיקו את הכפתור לחוץ, יצא רסס של מים ללא הפסקה. במידה ובתחילת השימוש רוצים לשאוב את הרצפה ללא מים, פשוט לא לוחצים על כפתור ההתזה. אם רוצים לשטוף את הרצפה ולהשתמש גם בנוזל שטיפה, פשוט לוחצים על הכפתור שנמצא בידית האחיזה, וככל שתחזיקו אותו, כך יצאו יותר מים וישטפו את הרצפה בנוזל ריחני. כשעוזבים את הכפתור, המים מפסיקים לזרום, וזה בעצם נותן לכם שליטה מלאה על ויסות כמות המים להם אתם זקוקים בזמן השטיפה. גם הניווט של הג'ימי HW10 בבית מאוד נוח. יש לו ראש שטיפה רחב ונמוך, הנכנס בקלות מתחת לרהיטים. ואפשר להזיז את מוט ההפעלה בזוויות שונות כדי לשטוף גם במקומות בעייתיים. ואם דאגתם לגבי שאיבה צמוד לקיר, גם כאן הוא עושה עבודה פשוט מעולה. הג'ימי HW10 הוא כמובן שואב שוטף אלחוטי, מה שנותן לכם יותר חופש לנקות את הבית בלי מגבלות של חוט קצר מדי או כזה שמסתבך ברגליים. הסוללה שלו מספיקה לעד 40 דקות שטיפה או עד 80 דקות שאיבה, ומי שרוכש עכשיו במחירה מוקדמת מקבל סוללה נוספת, מה שאומר זמן כפול, 80 דקות שטיפה ו-160 דקות שאיבה, נתון מטורף. קיבלתי הרבה שאלות לגבי שטח הניקיון של השואב בזמן שטיפה. לצערי אין לי תשובה ברורה בעניין, כיוון שזה תלוי כמה מים אתם מרססים תוך כדי עבודה, ועד כמה המשטח אותו אתם מנקים רטוב או יבש. תצוגת ה-OLCD של השואב מרשימה ומאוד עוזרת. כבר אין סתם אייקונים או נוריות, אלא ממש סרטון לגבי כל חיווי, פעולה או תקלה. בנוסף יש חיווי קולי באנגלית שיזכיר לכם לרוקן את מיכל הפסולת בסיום, מתי לעשות ניקוי עצמי, וכמובן הודעות קוליות על כיבוי והדלקה של המכשיר. אבל אם בכל זאת זה קצת מציק לכם ואתם אוהבים שקט, לחיצה אחת על הכפתור והחיווי הקולי מושתק. הפתח הקדמי של השואב די גבוה ומאפשר לפסולת להיכנס למברשת ולהישאב בצורה מהירה וטובה יותר. מזון של כלב למשל, דגני בוקר או סתם פעורים גדולים יחסית. הכל נשאב פנימה ללא שום בעיה. בסיום השטיפה יש למכשיר אפשרות של ניקוי עצמי. בה הוא למעשה שוטף את המברשת, שואב ממנה את כל הנוזלים וגם מבצע לייבוש על מנת שלא יראה אחרה של סמרטוט רטוב. מניחים את השואב בעמדת הניקיון כשהיא מחוברת לחשמל, מוודאים שיש בה מספיק מים במיכל המים הנקיים ולוחצים על הכפתור. עדיף לרוקן את מיכל הפסולת לפני הניקוי העצמי וגם לאחריו. מכסה המברשת עשוי פלסטיק הנשלף בקלות, המברשת נשלפת בקליק, ואחרי הניקוי העצמי היא נקייה ודי יבשה. מיכל הפסולת כולל הפרדה מעולה של הנוזלים והפסולת המוצקה, ומאפשר לכם לזרוק את הפסולת המוצקה לפח האשפה ואת הנוזלים אל הכיור. אני באופן אישי לא מרוקן דברים כאלה לכיור ומעדיף לרוקן הכל באסלה, כל אחד לפי טעמו האישי. את כל חלקי המיכל לשטוף במים, שימו לב שבחלק העליון ממוקם הפילטר, אז לפעמים מצטבר בו לכלוך, וצריך לנקות גם אותו. חשוב לשים לב, לא להחזיר פילטר רטוב למכשיר, אלא רק לאחר ייבוש.
כאן בדרך כלל מגיע שלב הסיכומים בסקירות שלי, אבל כמו שאמרתי בהתחלה, הג'ימי HW10 הוא מכשיר משולב שכולל גם שואב אלחוטי רגיל. אז בואו נראה איך הוא מתפקד כשואב רגיל. שאיבה של שטיחים מתבצעת על ידי החלפה של המברשת למברשת שטיחים. את מצב העבודה נעביר לשטיח, וכמובן שלא נרסס מים בזמן השאיבה. אם נרצה לשאוף ספה, מסילות, פירורים מהשולחן, מהרכב וכדומה, ניתן לשלוף את היחידה הראשית של השואב על ידי לחיצה על הכפתור. לאחר שניתקנו את היחידה המרכזית, נחבר אליה את האביזר שאנחנו רוצים, ופשוט שואבים בצורה רגילה כמו כל שואב אחר. כל האבק והפירורים יישאבו למיכל האבק הכולל פילטר ומאוד נוח לריקון. גם ידית האחיזה של השואב ניתנת לפירוק ויכולה לשמש אתכם כאביזר לשאיבה ממקומות גבוהים או רחוקים שהגישה אליהם קשה. עד עכשיו הראיתי לכם המון אביזרים של הג'ימי HW10, אך יש גם מספר דברים שפחות אהבתי. הדבר הראשון הוא שאין איפה לאחסן את כל האביזרים. יש מקום לרולר, יש מקום לבקבוק השטיפה וגם למברשת הניקוי, אך את כל שאר האביזרים של השואב נאלצתי לאחסן בארון בצד, כי אין באמת איפה להניח אותם. הדבר השני הוא החיוויים באנגלית, כי אם אנחנו כבר בישראל, למה לא עברית או לאפשר לפחות החלפה של שפות? אז אמנם יש תצוגה ממש מדהימה של סרטונים לגבי כל חיווי ותקלה, אך לדעתי שפה עברית בחיווי הקולי הייתה ממש בינגו במוצר הזה. הדבר השלישי שאני רוצה לדבר עליו הוא נפח האחסון של מיכל הפסולת. רבים מחברי הקבוצה גם כתבו לי שהוא קטן יחסית לשואבים שוטפים אחרים. אני מסכים, יחסית לשואבים שוטפים אחרים הוא יחסית קטן. אך חשוב לזכור שמדובר כאן במכשיר משולב, והגודל בא על חשבון מיכל האבק הנוסף שיש לכם, וגם כמובן על האפשרות שה-HW10 יוכל להיכנס תחת רעיתים בצורה טובה יותר. מיכל מנופח וגדול היה משפיע על הניווט של המכשיר וכמובן גם על המשקל. והנה, בלי לשים לב, הגענו לשלב הסיכומים כמובן על הג'ימי HW10 שמשמש גם כשואב שוטף וגם כשואב רגיל לחלוטין. הוא מנקה צמוד לקיר בצורה מושלמת. יש לו סוללה נשלפת ומי שרוכש במחירה המוקדמת מקבל אחת נוספת מתנה. יש לו יכולת לייבש בעצמו את המברשת לאחר הניקוי העצמי. הוא כולל הפרדה מעולה בין הפסולת המוצקה לנוזלית. יש לו חיוויים קוליים וגם מסך תצוגה או LCD עם סרטונים. ראש שטיפה שנכנס עמוק מתחת לרהיטים, שליטה מלאה על כמות המים שאתם רוצים בזמן שטיפה, עוצמת שאיבה חזקה של 18,000 פסקל, כמות אביזרים גדולה לשאיבה של ספות, רהיטים, רכב, רצפה, שטיחים וכדומה, רולר יהודי לשאיבה של שטיחים, וכמובן אחריות יבואן רשמי לשנתיים על ידי רונלייט שאני כל כך אוהב את השירות שלהם ובאמת מגיע להם המון המון פרגון. אז מה דעתכם על השואב השוטף המשולב של ג'ימי? והאם הוא הולך להיות החבר החדש שלכם? אשמח אם תכתבו לי כאן מתחת לסרטון, וכמובן גם אם יש שאלות או משהו לא היה מספיק ברור. אני זמין כאן וגם בקבוצת הפייסבוק שלנו. לא לשכוח בבקשה לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ היוטיוב.
זה יעזור לי לקבל מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ויעזור לכם להתעדכן ולראות איך הם באמת עובדים ומה חדש בשוק. כמובן, לינקים לרכישה ומידע טכני כאן מתחת לסרטון. תודה רבה, מקווה שנהנתם, יאללה ביי. Bye.